ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרת ההרצאות שלנו בארץ הערבית. ונמצא איתנו הערב פרופסור שון זליג אסטר, פרופסור למקרא, אני מניח שכולכם מכירים. והוא ידבר איתנו הערב על ציקלג בתל שערה, דוד המלך בנגב המערבי. אני מניח שכולכם רואים את הקשר. לימינו אנו. ואני בטוח ששון uh, ירחיב uh, וייתן uh, לנו פרספקטיבה היסטורית על המקום שכולנו כרגע uh, חושבים עליו. בבקשה שון. כן, זה בדיוק היה הרעיון, זה בדיוק היה הרעיון, הרעיון לתת איזושהי uh, תמונה של מה אירע באותו האזור שאנחנו כולנו מתמקדים בו, uh, מה אירע אז. בימי קרן באותו איזור. אנחנו נתחיל באיזושהי הסתכלות על מה שאפשר לקרוא לו מרחב הטילים בנגב המערבי מתקופת הברונזה והברזל. כאשר יש דבר יש דופה, יש דופה, יש דופה אחד, שני דברים שלא השתנו בעצם מאז. הנקודה הראשונה, מה העיר החשובה ביותר בנגב המערבי? מכל התקופות, עד ימינו אנו, העיר הגדולה ביותר בנגב המערבי? אפשר לפתוח מיקרופונים? זו אותה עיר, עם אותו שם. עזה, עזה. עזה, נכון. עזה היא העיר החשובה ביותר מכל התקופות. היא העיר שחשיבותה העיקרית בימי קדם בגלל השליטה שלה במסחר. עכשיו, עיקר הסחורה של עזה, וזו נקודה שכדאי לתת לב אליה, היא לא הסחורה הימית. הנמלים הגדולים הם באשקלון ובאשדוד. עזה היא חשובה בעיקר מפני שהיא הממשק בין ארץ המז... הארץ הנושבת למדבר, והסחורה היא יבשתית, היא אחת הנקודות החשובות ביות, מאוד, הנקודות החשובות ביותר בפיתוחה וחשיבותה של עזה. היא, היא ישבה על צירי מסחר יבשתיים חשובים הן מכיוון מצרים, מכיוון דרום, הן מכיוון אה, הסחר היבשתי שחצה את הנגב מחצי האי ערב והגיעה כמובן מכיוון דרום. אה, כל הנתיבים האלה התנקזו לעזה ומעזה הסחורה יצאה אה, דרך הנמלים הקרובים אה, לכל העולם. ולכן עזה הייתה בכל התקופות העיר החשובה ביותר עד כדי כך שאצל המצ... אני אדגים בשתי דוגמאות בימי המצרים במה שאנחנו קוראים לו הברונזה התיכונה 1500 לפני הספירה כבר תחילת הברונזה המאוחרת השם המקובל בכתובות המצריות לעזה היא הפרס של השליט כן, או העיר אשר לחד השליט כלומר, עזה היא עיר מלכותית ברמות חשובות, וזה בתקופה המצרית, 1500 לפני הספירה, בימי הברונזה התיכונה, ברוחה הברונזה המאוחרת. כאשר אנחנו מדלגים הלאה בהיסטוריה, אנחנו מגיעים לאשורים, 733 לפני הספירה, עזה היא אחת הערים היחידות שיכולה למרוד, נגד האשורים בריש גלי ולא לקבל את מכת המוות של חורבן. פשוט האשורים לא יכולים להחריב את עזה כי עזה מניבה כל כך הרבה מיסים מבחינת המכס, התפוקה של האשורים מהסחר של עזה, שממש לא שווה להם להרוס את עזה גם אם המלך שלה מורד ועושה להם צרות. עזה בכל התקופות עיר מאוד מאוד חשובה. כמובן שבין המצרים לאשורים יש איזו תופעה, שאני לפחות לא חושב שהיא שולית, שנקראת הממלכה הישראלית ששולטת באזור, ועל זה נדבר ונרחיב עוד כמה דקות. נמשיך בסקירה של הטילים באזור, וכפי שאמרתי, יש שני דברים שולטים שלנו, אחד זה עזה והשני זה מערך הנחלים. מערך הנחלים הוא גם תופעה מאוד מאוד חשובה להבין את מערך הטילים באזור. שני המחאות בוא נגיד שלושה, שלושת הנחלים החשובים באזור. אחד זה נחל הבשול, ללא ספק הנחל החשוב ביותר שזורם בנגב המערבי, נחל קדמן רחב מאוד, נחל שמנקז אליו את כל הנגב, אבל יותר מזה, נחל שלאורכו נמצאים כמה וכמה נקודות מים, מפני שזה נחל מאוד מאוד רחב, כאשר שתי, שתי החשובות הן, אחת זה תל פרעה, היום תשע רוחן, לא רחוק מקיבוץ אורים, שהיה בסיס מצרי בכל הבר... בתקופת הברונזה המאוחרת, המצרים שלטו בו והקימו כאן מרכז של שליט, זה מקום ששולט על הנחל, וזה כמובן מקום שהסחר של המתכות שהגיע מהנגב, מכל אזור הנגב בברזל הלך לאורך נחל הבשור בתקופות קדומות יותר, סחר ב... בסמים לאורך נחל הבשור והמצרים שולטים כאן בתל שרוכן והתל הזה שמופיע על המפק התל ג'מאה שאנחנו לצערנו הרב מכירים אותו מהחדשות בזמן האחרון כחניון רעים כן חניון רעים יושב למרגלות תל ג'מאה התל, התל שהוא בעצם תצפית על עזה תל הזה משמש תצפית על עזה מכל התקופות. שמה העתיק הוא יורזה במצרית, ארצה, באשורית ואולי ארץ בעברית, כן, הארץ של פלישתים. ומהנקודה הזאת אפשר לתצפת על העיר עזה ולדאוג שהשליטים בעזה לא עושים שטויות. ככה כל האימפריות השתמשו בתל ג'מעה. המצרים, כשהיה מרד בעזה, הגיעו לתל ג'מעה, ליורזה, וניסו להשליט סדר מרחוק על עזה, וכך גם האשורים הקימו מרכז מנהלי בארזה יורזה, תל ג'מאע, ‫כדי למנף את הנקודה הזאת, ‫כדי להטיל מורה על עזה. שימו לב, עזה הייתי למורא עלינו דרך חניון רעים, הדרך שבה האימפריות השתמשו בתל ג'מאע, Eh, בתל הזה ביורזה, לפי שמה העתיק, הוא כדי להשליט מרחוק eh, מורה וסדר בעזה. התל הזה הוא חשוב מפני שהוא יושב במפגש eh, שני נחלים, אחד זה נחל גרר, הנחל שמוביל, שימו לב על הממלש שאני משתמש בה, הנחל שמוביל אל כל הנגב המערבי, לאורכו הרבה מאוד טילים Eh, זו הדרך הפשוטה ביותר להגיע מהחוף פלשת אל הנגב המערבי וכמובן מכאן במעלה הדרום הה, ההר המרכזי, הר חברון, דרום הר חברון, מגיעים דרך הנחל הזה ואם אנחנו קוראים לזה נחל שמוליכה או, מוב, או מובילה, איך קוראים, לה, איך אומרים בערבית, משהו שמוליך, שהולכים לאורכו איך קוראים לה הלכה בערבית? דו. דו, נכון, אבל מה המונח המוכר שהולכים לאורכו ההלכה? השריעה. השריעה. הנחל הזה מוכר בערבית כוודי השריעה, כן, הנחל שהולכים לאורכו, תל השריעה כאן בערבית, שמה המקראי הוא נחל גרר. ואנחנו נדון בנחל הזה, נחל גרל. ‫נחל גרל ונחל הבשור, שני הנחלים האלה נפגשים בתל ג'מיה, יורזה ארזה, נקודת השלטון על עזה. לאורך הנחל הזה יש עוד כמה טילים, וכמובן גם נחל באר שבע, נזכיר אותה מפני שהיא... נמצאת בעמק מאוד מאוד רחב. ‫אבל אלה שלושת הנחלים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם, ‫נחל הבשור, נחל גרל ונחל באר שבע. ואין ספק שמבחינת הסחר כולן, כולם חשובים. בואו נראה מה נמצא לאורכם ואיך המערכת הזאת פועלת במאה העשירית בתקופת דוד. קודם כל, לאורך נחל, קודם כל, מה שצריך להגיד מימי דוד, שהשלטון המצרי מאוד מאוד התרופף. בואו נסתכל על המפה הזאת של אה, הדרך ממערב הנגב אל מצרים, שכולל כמובן את סיני. מה שאנחנו רואים פה במפה דרך ארץ תשתים, ויילנד ופילסטינס דרך ארץ תשתים, הדרך הזאת, הוא אה, כמובן הדרך הפשוטה ביותר להגיע מעזה למצרים, ולכל אורך הברונזה המאוחרת כלומר, מהמאה ה-15, 14, 13, כל האזור הזה מלא במבצרים מצריים. כן, ולא, אנחנו מכירים את הפסוק מספר שמות, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, <תקל> <תקלישת> כי קרוב הוא. אוקיי, זה קרוב מבחינת, מאחד קילומטרי, קילומטרי, אבל הפסוק ממשיך. כי קרוב הוא, כי אמר אלוקים, פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושאבו מצרימה. למה יראו מלחמה דווקא דרך ארץ פלישתים. הרי הפלישתים בתקופת יציאת מצרים עוד לא התמקמו בצורה אינטנסיבית בארץ. המצרים הקימו לאורך הדרך הזאת הרבה מאוד מבצרים, שחקר אותם אליעזר אורן, אנחנו מקווים שהם יתפרסמו עוד, וגם הופמאייר עסק באזור הזה. יש פה כמות מאוד נרחבת של מבצרים מצריים לאורך הדרך הזאת. שהיו קיימים בברונזה המאוחרת, ומאה עשירית כבר אינה. ‫עכשיו, הדר... יש, עוד דרכ... יש עוד דרכים במדבר. אחת ‫אחת הדרך הזאת, ‫שהטמר קורא לו דרך שור. יכול להיות שזו דרך שור, אני לא יודע גם אם יש כאן זו אפשרות. דרך שמובילה דרך פתחת ניצנה אל תוככי ארץ ישראל. וכמובן הדרך שמובילה דרומה, זו כמובן דרך... שמובילה דרך, דרך נחל הבשור, way of the red sea זה דרך נחל הבשור בחלקו והיא גם היא דרך חשובה וכל הדרכים האלה הם חלק מהמערכת המצרית כאשר אנחנו מגיעים למאה העשירית, כמובן דרך הבשור כאשר אנחנו מגיעים למאה העשירית, האזור החשוב כמובן זה עזה ועוד תל אחד כאן באזור הזה, תל השריע, ששמה המצהר הרשמי בעברית תל הסרע, היא נמצאת בשדות של מושב ברוש, ליד מושב תדהר, כן, כמה קילומטרים מנתיבות, ובואו נסתכל מה אנחנו מוצאים שם במאה העשירית. אז קודם כל Uh, נדבר על העיר הזאת ולמה יש לזהות אותה כציקלג אותה עיר שדוד ישב בה uh, בימי uh, ראשית מלכותו, בימי ההתגבשות של המנוחה שלו על ישראל. קודם כל צריך לציין שתל השריעה, תל, השריע, תל סרע, uh, הוא היה uh, שנמצא כאן, אפשר לראות אותו על המפה, כן, פה תל שריעה כאן ממושב, אנחנו, הכניסה ממושב ברוש לאורך הנחל, אנחנו הולכים לאורך נחל גרר, אנחנו מתחברים לנחל גרר ואורכים לאורך הנחל ומגיעים לתל השריעה, תל סרע שנמצאת כאן, שנמצא כאן. כולם רואים איפה תל סרע? עכשיו, התל הזה יושב גם הוא במפגש נחל גרל, עם עוד איזה נחלון קטן. והוא באמת שופע, השדות מסביב שופעים מים, השדות מסביב מורקים. כשאני מוציא לשם סיור, רואים את זה בבירור, השדות מסביב מאוד מאוד ירוקים, ולמים וה... בנחלים האלה יש תפקיד בתופעה הזאת. מדוע האתר הזה היה חשוב? מדוע, אנחנו היום יודעים ש80% מה... החקלאות הישראלית מגיעה מהאזור הזה, מי, שקוט... מי שעוסק היום בהתנדבות בחקלאות רואה את זה, ואני מעודד לכולם לעסוק בדבר הזה, והדבר הוא לא חדש. הנה, בואו נסתכל על הכתובת הזאת, זו כתובת מהברונזה המאוחרת שלוש, כלומר ממש ממש בסוף הברונזה המאוחרת, כנראה מהמאה ה-12 לפני הספירה, אפשר גם להגיד שזה ברזל א', מאה ה-12 לפני הספירה, הנה הכתובת, זו כתובת מצרית באותיות הירטיות, הכתב המצרי הרהוט שאפשר לכתוב אותו על קנקנים, ואכן זה נכתב על קערה, והקערה הזו המצרית מזכירה אה, כמות מאוד מאוד גדולה של דגנים 460 מאות שקי דגן שלוקטו באזור הזה בשנת 22 למישהו. עכשיו זה לא כל כך מסובך אם אנחנו לוקחים את הכתובת הזאת, לוקחים את האותיות, לוקחים את, את הארכיאולוגיה. המלך המצרי היחיד שמלך 22 שנה בתקופה הזאת זה גם שנה שלישית. אנחנו די בטוחים בתיארוך באמצע המאה ה-12 והאזור כנראה, מתוך הכתובת הקצרה הזאת שמזכירה את השעה 460 אה, שקי דגן, אנחנו מבינים שטל סרה, או שעריה, שימש כמרכז ליקוט אה, מיסים עבור המצרים. כלומר, האזור הזה היה מרכז חקלאי גם בימי קדם. ואם אנחנו מתקדמים, אנחנו נראה את הסיבות הברורות בגינן האזור מעניין את המצרים, זה נחל רוואדי השריעה, אה, שהוא לא רק נחל שאפשר ללכת לאורכו, נחל שאפשר ללכת לאורכו, מפני שנמצאים לאורכו אה, מ, אה, מים זמינים, יש בארות, יש נחל, זה דרך שכדאי ללכת בה, כי יש סיכוי סביר מאוד למצוא מים, וגם האפשרות לחקלאות באזור הוא סביר ביותר. ובואו נראה עוד כמה ממצאים שנמצאו בתל השריעה. שנייה, בואו נעלה. לא, הבאתי אותם מאוחר יותר. בואו נמצא אותם. הנה המבנה הזה, שהוא באמצע התל. עכשיו, התל הזה נחפר. על ידי אליעזר אורן כמו טילים רבים אחרים בנגב המערבי ולא פורסם במלואו אבל יש מעט פרסומים ואפשר בהחלט לעלות לתל ולהתרשם מהממצאים ואחד מהממצאים המעניינים זה, זה המצודה המגדל הזה שהוא חלק מערימה של מגדלים שנמצאים במרכז התל כאשר המגדלים ה... שמתחילים את הערימה הזאת הם מהמאה מה העשירית. כלומר יש פה בנייה מונומנטלית מהמאה העשירית שמזכיר את הרעיון שמישהו שלט פה במאה העשירית והשליטה בטל הזה ממשיך מהעשירית תשיעית עד התקופה האשורית סביר מאוד שהשליטה היא ישראלית כלומר המאפיינים לפחות לפי הפרסומים הקצרים שפרסם אורן הם לא פלישתיים וייתכן שכאן באמת היה איזשהו מרכז שליטה שעבר מהמצרים כפי שאנחנו רואים כאן העדות פה היא בבירור מצרית איכשהו לפלישתים כשהפלישתים השלטו על האזור הזה ואחר כך אנחנו רואים שהשליטה עברה לידי הישראלים לתקופה מסוימת כאשר בסוף במאה השמינית היא עוברת לאשורים. אז האזור הזה היה, נקוד, הייתה נקודת אה, שליטה ישראלית ודווקא נקודת שליטה עם בנייה מונומנטלית. מי המלך פה שבונה, מי השליט שבונה פה משהו מונומנטלי? לדעתי צריך לחשוב כאן על סיפורי אה, דוד. בואו נסתכל שנייה על שחזור מבנה הגזית, שוב זה מהמאמרים של אליעזר אורן הבנייה, בניית הגזית עם המחסנים לדגן. כאן שוב פעם, מבטים על המבנה הזה ‫עם צורת הבנייה של אבנים מסוטטות, שיטת הראשים והפתינים, כאשר יש לך אבן אחת ברוחב ‫אבן אחת באורך. אחת על השנייה, שיש שיטה ידועה מהברזל שמחזקת את המבנה, מי בנה את המבנים האלה? עכשיו אנחנו כמובן לא נוכל לדעת אף פעם מי בדיוק בנה את המבנים האלה, אז שכן נוכל לדעת שיש את הסיפור הידוע על דוד המלך, בואו נעבור, כן, על דוד המלך, שיושב עם אחיש מלך בגת, וואנשיו ואז בפסוק ו' כפי שאתם רואים ויתן לו אחיש ביום ההוא את סיקלג, לכן הייתה לצקלג למלכי יהודה עד היום הזה זאת אומרת, יש איזושהי מסורת שהסיפור הזה משמר שהעיר צקלג היא עיר מלכותית של מלכי יהודה כפי שאנחנו מכירים מהמשך הסיפור דוד המלך יושב בציקלג, וציקלג לא יכולה להיות קרובה ל... לעיר גת. הפלישתים שיושבים בגת, וכולם יודעים איפה זה גת, אני לא צריך לספר לכם, אה, כרס אפי, כן, באזור אה, כפר מנחם אה, של ימינו, אה, הפלישתים שיושבים בגת אה, מעבירים לשליטת דוד, לפי הסיפור כאן, את ציקלג, אבל הם לא יודעים מה עושה דוד בציקלג. ציקלג צריכה להיות רחוקה מהם, ציקלג צריכה להיות בנגב, לפי הרשימות ביהושע. ציקלג צריכה להיות עיר מלכותית ובאמת הרעיון של עיר בנגב שיש לה קשר עם הפלישתים אבל היא רחוקה מהפלישתים ועיר שאפשר להחשיב אותה לעיר מלכותית אין לנו הרבה אפשרויות העיר הסבירה ביותר זו הנקודה הזאת שדיברנו עליה תל אסרה, סרע תל א כאן בשדות של התל הזה בשדות של מושב בראש, התל הזה הוא ציקלק. וזה מסביר את, הן את המשיכה המלכותית לכאן, הרי המצרים השתמשו במקום הזה כנקודה לאיסוף דגן, והן את המבנים המאוד מרשימים שאנחנו מוצאים כאן, בנייה מלכותית. עיר שכדאי למרך לשלוט בה, כי מפה אפשר לאסוף מס ולחלק טובות. וזה בעצם מה שדוד עושה. אם נעיין בסיפור, כן, ויהי מספר הימים אשר ישב דוד בשדה הפלישתים ימים וארבעה חודשים. ויהי דוד ואנשיו ויפשטו על הגשורי והגזרי והעמלקי. כי הן היושבות הארץ אשר מעולם לא אך ועד ארץ מצרים. מה הכוונה? הן היושבות הארץ אשר מעולם. בהבאים, יושב הארץ, הרבה מקומות בתנ"ך, שולט. העמים האלה שולטים באזור לכיוון שור, שזה הדרך למצרים. מה עושים העמים האלה, הגשורי והגזרי והעמלקי? מה יש להם לעשות במדבר? <תובע> מה, <תובע> <ה> <תובע> מה <תובע> מפיק המדבר? ‫לוקחים נשים גם על הדרכים. ‫-הדרכים, ומה... מה... ‫על החושך. לשלוט בדרכים? מה, מס, מה, ‫מס, מס, מס. ‫בעיקר מכס, מה שאנחנו קוראים מכס, כן? Uh, מה שהשורים גם קראו לזה מכס. Uh, uh, הדרך ה... להתעשר, זה לא לקחת uh, כמה שקי דגן. זה טוב כי אתה צריך לאכול, ‫אם יש לך מושל באזור, אז כדאי שתוכל לגנוב את הדגן מהפלחים. מה... ולא תצטרך לעבוד מעצמך. אבל אם, אם הממלכה רוצה להתעשר, היא צריכה לשלוט על הדרכים ולקחת מכס מהשיירות שעוברות. אתם מעבירים שיירה עם עשרה אה, גמלים, המסע שני גמלים על, אה, עובר אלינו ושמונה גמלים אליכם. את, אה, אנחנו לוקחים את, את המכס. ככה בכל נקודה וככה אה, ממלכות מתפרנסות. עכשיו מה עושה דוד? ויעל דוד ואנשיו ויפשטו אל הגשורי והגזרי והעמלקים פושטים על מי ששולט בארץ ופושטים על הסחורות העוברות או בדרך נחל גרל, או בדרך נחל הבשור או בדרך נחל באר שבע ויכה דוד את הארץ ולא יחיה איש ואישה ולקח צאן ובקר וחמורים וגמלים ובגדים וישב ויבוא אל אחיש. ויאמר אל אחיש, אחיש אחיש מלך גת שיושב בגת, על פשטתם היום, אומר דוד, על נגב יהודה ועל נגב העיר החרמי והנגב הקיני. כלומר הוא, הוא מדמה את עצמו כמי שנלחם בארץ יהודה ובפועל הוא נלחם בכל הנוודים של המדבר הגשורי והגזרי והעמלקי ששולטים על דרכי השיירות לכיוון מצרים. זה הסיפור שדוד משחק, זה המשחק שדוד משחק מציקלג. בואו נראה עוד כמה נקודות על דוד בציקלג, דיברנו על התמונות האלה, דיברנו על דרכי הסחר, נחל גרר דרך דרך אחת, נחל באר שבע דרך שנייה, נחל הבשור דרך שלישית וכמובן הדרכים המובילות אל מצרים. עכשיו כאשר דוד נמצא בתרסרע, בתרשריע, בציקלג, יש את הסיפור המפורסם שבאים, כשהוא הולך להילחם בצפון עם הפלישתים, באים העמלקים וסופים את ציקלג באש. ואז דוד יוצא להילחם נגד העמלקים וחוצה את נחל הבשור, נלחם בעמלקים ומכלה אותם כליל. זה שמואל א' פרק ל'. מה קורה בסוף שמואל א' פרק ל'? איך דוד ממנף את ניצחונוג נגד העמלקים כדי אה, להתפרסם ולהעביר מסר לכל, שפ... לכל אנשי יהודה, אני, הר... אני השריף החדש. נותן לא מתנות לכולם. נכון, יש את הסיפור של המתנות, <תגיד את כולם> המורה, המורה שלנו אנסון רייני מאוד מאוד הדגיש את החשיבות של הפסוקים האלה בסוף שמואל א' פרק ל', ויבוא דוד אל ציקלג, ואני מודה אתכם לפתוח את הספר, לא הכל אפשר לסגור במצגת, שמואל א' פרק ל', בסוף הפרק, ויבוא דוד אל ציקלג, וישלח מהשלל לזקני יהודה לרעיהו לאמור, הנה לכם ברכה משלל אויבי השם. כבשתי את המהלקים קחו שלל ואז יש רשימה שלמות של מי הוא, למי הוא שולח שלל לא ממי הוא לוקח אלא מי הוא שולח לאשר בבית אל ולאשר ברמות נגב ולאשר ביתיר ולאשר בארוער ולאשר בספמות ולאשר באשתמוע אני יכול להמשיך את הרשימה חלק גדול מהאתרים האלה אנחנו יכולים לזהות חלק גדול מהם הם בבקעת באר שבע ערד חלק בחברון וחלק יותר צפון מדובר בכל התפרוסת של אה, התיישבות של שבט יהודה ודוד מעביר לכולם מסר אני לוחם מוכשר, אני הרגתי את העמלקים, הנה השלל איתכם. עכשיו, דוד מרוויח, מה דוד מרוויח מהדבר הזה? מצד אחד הוא הפסיד המון כי במקום לקחת את השלל אליו הוא מעביר את השלל לכולם, מחלק לכולם מה הוא מרוויח מהדבר הזה? אהדה שלהם. קונה את האהדה של כולם. תדעו, אני לוחם מוכשר, אני משתלט על הנגב המערבי, אני משתלט על דגי הסחר, כדאי לכם להתייחס אליי. בעצם כאן מתחילה מלכות דוד. מהיכולת של דוד לשכנע את אנשי יהודה שהוא לוחם מוכשר, מוצלח, וכדאי להם לכבד אותו, מתחיל מציקלג. אם אנחנו רוצים לדעת מאיפה כן, יש כל מיני מדרשים על, על מאיפה מתחילה הממלכה של דוד, הממלכה של דוד מתחילה מבית לחם, ואתה בית לחם אפרת, הפסוקים במיכה, ויש מדרשים על מאיפה צומחת הממלכה של דוד, הממלכה היסטורית הממלכה של דוד צומחת בנגב המערבי, צומחת מציקלג, מתל השריע, מכאן ההשפעה שלו יוצאת לכל אזור יהודה. ואם אנחנו חושבים על הנגב המערבי כאזור של מאבקים בין ישראל לפלישתים אז, זה נכון, אבל שימו לב, דוד אף פעם לא נאבק בסיפורים האלה מול הפלישתים, הוא מסתדר עם הפלישתים, הוא נאבק מול אנשי המדבר העמלקים, משתלט על העמלקים, וככה אנשי יהודה מכירים לו טובה וככה דוד הופך להיות המנהיג של יהודה. ממלכת דוד, אם כן, לא מתחילה בבית לחם, היא מתחילה בציקלג, בתל השריעה, בנגב המערבי. כאן אני אסגור את הצגת ואת הסקירה ההיסטורית הקצרה הזאת, ואני אשמח להתייחס לשאלותיכם, להערותיכם, וכל נושא אחר שאתם רוצים. בבקשה. האם אה, הגשורי הזה יש לו קשר לממלכת גשור בצפון הכנרת רמת הגולן שדוד היה. היה קשור קשרי נישואים איתם? נסע היה נשים רע מצוינת וחשובה. טוב אה, בואו נציג את הפסוק אה, כדי שנוכל אה, להתייחס כראוי. אה, כן הפסוק הוא פה אתם רואים את ה... כן? ויהיה על דוד ואנשה, ויפשטו אל הגשורי והגזרי והעמלקי. מי הם הגשורי והגזרי העמלקי האלה? העמלקי לפחות אנחנו יודעים. הגשורי, אני מסכים איתך, צריך להבין פה שמגיעים אנשים מגשור אותה ממלכה מצפון הכנרת, ושווה להם להגיע עד לכאן כדי לעסוק בסחר מול מצרים. הגזרי, אנשי העיר גזר, גם הם עסקו בסחר מול מצרים. אני חושב שהפשט של הפסוק מלמד על שלוש קבוצות העוסקות בסחר מול מצרים, הגשורי והגזרי והעמלקי. עכשיו, כי הנה יושבות הארץ אשר מעולם וערך אשורה, פה זה בעיה. להגיד שהגשורי והגזרי יושבות הארץ אשר מעולם וערך אשורה, זה קשה. אפשר שהמילה הנה מתייחסת uh, לעמלקי. אבל uh, העניין פה קשה. העניין פה קשה. כלומר, הייתי רוצה להגיד הנה זה כולן, אבל זה לא מסתדר, זה לא הגיוני שהגשורי והגזרי וה, uh, יחד עם העמלקי שוטות על הארץ הזאת. זה מאוד קשה. הגיוני לומר שזה, שהגשורי הם אנשי ממלכת uh, גשור והעמלקי הוא זה שיושב בארץ מעולם. תודה, בבקשה. אה, עוד הערות. אי, ייתכן שאולי פשוט היה איזושהי קולוניה, או איזושהי נקודה שהקימו שם שלושתם, בשביל הסחר. טוב, זו שאלה, זו נקודה מאוד מעניינת ומפתה, אבל אם כן אנחנו מאוד מאוד רוצים למצוא אותה. השאלה, איפה, האם אנחנו יכולים למצוא איזושהי נקודת התיישבות בנגב והמערבי מהעשירית שתעיד על הקמת מושבה של סוחרים באזור? זו שאלה טובה. הנקודה הראשונה שבה הייתי מחפש היא בתל ג'אמעה ביורזה, חפר אותה גוסוון ביק ופרסם אותה, פרסם את הנקודה הזאת ידידינו הטוב דוד בן שלמה מאוניברסיטת אריאל בספר אב קרס וצריך לבדוק מה נמצא שם במאה העשירית, אוקיי? Okay? עבודת חקר מצוינת תל ג'מה במאה העשירית, האם היא יכולה להעיד על, על סחר או על מושבות סחר קושי? שאלה טובה אין, אני לא יודע את התשובה, אבל אני יודע איך, איך לחפש את התשובה. אז הנה לך פרויקט. בבקשה, עוד הערות. יש שם משהו אקטואלי באחד הפסוקים, כן. שהוא משמיד את כולם, לא משאיר, לא אישה, לא... <אף> את כולם, כדי שידעו, עמי האזור יפחדו וידעו מי שולט כאן מחדש. כן, אבל זה לא בדיוק מה שכתוב, כן? ואיש ואישה לא יחיה דוד לאבי <אח> גת <אח> לאמור. כלומר, דוד יודע שהפלישתים שולטים באזור. הוא לא רוצה שאף אחד י... י... ימלט ממנו ויוכל להגיע לגת ולומר, זה מה שדוד עשה. הוא מרמת כל הזמן את זה, את גת. מלך גת חושב שהוא מ... מ... נלחם נגד אנשי יהודה. מלך גת לא רוצה שדוד יילחם בסוחרים, הסוחרים הרי הם חברים של, אנשי גד, של, של מלך גת. אז הריגת האנשים היא חלק מהמשחק הזה של הסתרת מעשיו ממלך גת. זה, לא, זה לא טרור לשמה, זה חלק מהסתרת מה, המעשים ממלך גת. Mm -hmm. עכשיו, אקטואלי, לא אקטואלי, אנחנו מאוד משתדלים לא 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 לעשות דברים לא כאלה לשמר uh, ואני חושב שהנקודה הזאת חשובה. בבקשה uh, uh, עוד הערות נגב העיר מי זה? כי את הקיני אנחנו, אנחנו מכירים שמואל גם בצפון על... וגם כן. באזור ערד לא. שמואל א' פרק כז פסוק י' ויאמר אח אה פשטתם היום, שוב המשחק הזה של דוד, אה פשטתם, איפה פשטתם היום? ביום דוד, הנגב יהודה, כלומר אנשי יהודה יושבים בנגב, כאשר הנגב, בכל המקרא הנגב זה בקעת באר שבע ערד, נגב הירחמיאלי, ירח אנשי ירחמיאל היושבים בבקעת באר שבע ערד כנראה באזור ערד, כאשר אנחנו כבר מוצאים ‫בספר euh, המאה העשירית כתובות של שישק שהוא מזכיר את ערד של בית ירוחם. אז אנחנו רואים שיש קשר בין ירוחם לבית, לבין אזור ערד, כנראה היו החמלי אנשים באזור ערד, והנגב הקיני, קבוצה שהתיישבה באזור קינה, אנחנו יודעים איפה זה אה, העיר קינה, העיר קינה נמצאת היום בנקודה שנקראת חובת עוזה, אה, לא רחוק מערד, על נחל קינה, נגב קיני, אותה קבוצה נוודית, אנחנו מוצאים אותה בשופטים פרק א', שזזה לה מאזור יריחו אל אזור מדבר אה, באר שבע ערד ומתמקמת Uh, be, uh, בעיר קינה על, uh, 하, על הנחל, נחל קינה המוביל אל ים המלך. אל אז אל, אלה שלוש הקבוצות שדוד טוען שהוא פושט עליהם ולא היא. הוא פושט על העמלקים uh, ועל חבריהם. Uh, עוד הערות בבקשה. אוקיי, okay. אנחנו... Uh, no. אם אין הערות, אז אנחנו נעצור כאן שם. יש שם משהו אחד? אה, הנה, יש עוד שאלה. בבקשה. אנחנו רואים שאחיש מביא לו את ה... אחד מהערים, מתייחסים לעיר כעיר שדה. זאת אומרת, הוא אומר, תביא לי איזושהי עיר כביכול פשוטה, לא משהו ממלכתי. כאילו, הוא מגדיר את זה כעיר שדה. אז למה אנחנו דווקא חושבים שזה ממלכתי? דוד רוצה, דוד אומר פסוקי, דוד. ויאמר דוד אל אחיש. בין ארצה לכן בעיניך יתנו לי מקום בחדר השדה הכוונה ערי השדה עיר שהיא מחוץ לעיר הבירה וישבה שם אנחנו רואים בבירור בפסוק ה' את הניגוד בין עיר שדה לעיר ממלכה כלומר אני לא רוצה בעיר ממלכה אני רוצה בעיר שדה עכשיו הוא מביא לו את סקלג שבלבד היא אותה לא עיר הממלכה יש לה גם את היתרון שיש הרבה שדות מסביב והוא יכול אה, לעשות כמו כל אה, שליט טוב ולגבות מס חקלאי מהשדות מסביב ואז צקלג הופכת להיות עיר, עיר השייכת לממלכת יהודה. כלומר המעבר הזה מעיר חקלאית לעיר אה, ממלכתית מתכתבת היטב עם הארכיאולוגיה של תיאסרה סרע שהייתה בבירור בתקופה המצרית כנקודת איסוף חקלאית ועוברת להיות עיר עם מבנים ממלכתיים מרשימים מהברזל 2 א לכן הזיהוי הזה הוא סביר והזיהוי של ציקלג כתל שירחן זה הסופית? לא, לא תל שירחן אלא תל שרה כן, שרה, שרה תל השריעה בערבית, כן. Okay. התל שאנחנו מגיעים למושב בראש, והולכים בערך שעה וחצי ברגל להגיע לשם, מצפון. ולא משהו באזור יער להב, איזשהו okay, מקום אז... שזוהב? אני מאוד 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 מחבב, אפשר להוסיף עוד הרבה פעמים, את המפעל הגדול של ידידנו יוסי גורפנקל. הוא תרם הרבה מאוד לארכיאולוגיה הישראלית ואני אומר את זה במלוא הכנות. אני משוכנע והוא יודע שאני משוכנע שהניסיון לזהות את חורבת ארעי שנמצא ביער המלאכים או מול יער המלאכים ליד לכיש כציקלג הוא חסר שחר, צקלג נמצאת לפי ספר יהושע בנגב, והוא חייב להימצא בנגב. הניסיון לזהות צקלג ביער להב בתל חליף הוא אפשרי, אבל פחות משכנע מטל סרע. טל סרע הוא המועמד המוביל כרגע לצקלג. אני אראה לך את המפה וזה קצת יהיה יותר ברור, כאן תל השריעה, מה שאני מציע, וכאן תל החוליפה תל חליף ביער להב. אתם רואים שהמרחק הוא לא כל כך גדול, לדעתי הממצאים בתל השריעה יותר משכנעים, יותר הגיוניים, גם יותר קרוב לנחל הבשור, שאנחנו מוצאים בסיפור על דוד שמגיע מציקלג לנחל הבשור, כל הבחינות תל השריעה יותר הגיוני אבל תל חליף חליפה לפחות הוא אפשרי, תל חליף ויערלע, אבל הוא לפחות אפשרי, פחות הגיוני אבל אפשרי. מה שיוסי מציע באזור אה, אה, חובת הראי ליד אה, לחיש הוא, הוא בלתי אפשרי. אוקיי, נתייחס אוקיי, למה שמישהו כתב בצ'אט. אה, כן היינו, יפה, יפה ניצעת, זוכרת את הסיור ואנחנו אה, עוד נשוב לסייר eh, בנגב המערבי ובכל המרחבים אז eh, בהצלחה לכולם ואנא מי שיכול בבקשה אני מאוד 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 אוהד אתכם eh, להתנדב בחקלאות באזור הזה eh, החקלאים של היום eh, צריכים כדי לאסוף את ה-460 eh, שקי חיטה או את ה-460 eh, eh, חסות eh, מאוד מאוד זקוקים לעזרתכם אנחנו שומעים מקובי על ה... ההצלחה של העגבניות באזור הזה, ממני תשמעו על החסות ואני מודה לכם, לכולם, להשתתף. תודה. לורנס ברגמן, זה לא לורנס ברגמן ממנטריאל, אני מניח. אני רואה שהוא שמשתתף פה לורנס ברגמן. הוא לא עונה לך? לא, לא, זאת אשתו, והוא לא לא. להם. קוראים לי רוחמה, ואני... מתעניינת בעיניי. אוקיי, בסדר. היה לנו ידיד טוב וחבר פרלמנט ממתריאל בשם לורנס פרקמן. תודה רבה לך, שון, היה מרתק כתמיד. תודה. תודה רבה. אני מזכיר לכם שאנחנו ממשיכים גם בשבוע הבא עם ההרצאה של נעמה אוחנה הרוב. היא תדבר על האימפריה הממלוכית והגשרים הממלוכים לעזה. אז נמשיך לראות בשמחה את כולכם. תודה רבה. להתראות לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה ארז. תודה. ביי. שול תישאר רגע.